ברוך ברנובסקי, איפה הוא היה קבור? הוא היה קבור בדגניה ב', עם כל הנופלים, למה קברו אותו שם? ככה הייתה מדיניות, איפה שנהרגים, שם נקברים ולא מעבירים. רגע, בלילה הוציאו אותו מפה, והעבירו אותו לקבורה בשדה יעקב. קברו אותו, ובאו למנחם שיבוא להגיד קדיש. הוא לא ידע. הוא לא ידע עד שהעביר דבר, הוא לא ידע. אף אחד לא ידע, זה היה סוד. כאילו האבא לא ידע שמעבירים את הבן. הרב אריאל טיפל בזה. הרב אריאל? אבל כנראה בכוונה הם עשו שזה... לא, כי זה היה... לא רצו שיתפרסם, מחר יבואו עוד. זה מאוד קשה להביא עינה. ההורים של כולם חשב שכבר מביאים. אפילו שרה הגיסתי הייתה פה לפני כמה זמן, עכשיו מישהי מהקיבוץ, היא אמרה לה, את יודעת שבנדות שלי קבור פה, והיא אמרה, מה פתאום? לא הוציאו אף אחד, לא הוציאו אותו. כאילו לא יודע. הקיבוץ לא ידע. ולהיות במקום ממש בתעלה פה, לראות איפה בדיוק הוא שכב ונפל, זה לא כמו לשמוע. דווקא מחזק, שמפה רואים את הרפת של דגניה, דווקא את הקשר לאדמה. איפה הרפת? לא הבנתי. דווקא את הקשר לעבודה, ועבודה במשק שהוא גר בו, ובאדמה שהוא עבד בו כל החיים. דווקא זה עושה לי פה יותר את הקשר הזה. זה עבר, זה נגמר, קצה חלום ודי, כל הזמן שנשאר